שלום לכם, כאן אורלי מחדשות על בטוח. אלון בן השבע ואביגיל אחותו בת שנתיים התארחו אצל סבתא. אלון יצא מהאמבטיה והתלבש. לפני שהוא או סבתא רוקנו את המים מהאמבטיה, פתאום אלון שם לב שאביגיל מנסה להיכנס לאמבטיה כשראשה כלפי מטה. אביגיל החלה להשתעל, אלון צעק לסבתא שתבוא מהר. סבתא הוציאה את אביגיל מהמים, חיבקה אותה חזק ורוקנה מיד את המים מהאמבטיה. אביגיל הייתה עלולה לטבוע. מזל שאחיה אלון גילה ערנות והזעיק את סבתא. מבוגרים, שימו לב, אין להשאיר מים באמבטיה או בבריכה הביתית לאחר השימוש, ובעיקר אין להשאיר את הילדים לבדם ללא השגחה. ילדים, שימו לב אתם, אם המבוגרים שוכחים, זה קורה, אתם יכולים להזכיר להם, ובכך להציל חיים. להתראות במבזק החדשות הבא.